לי סתיו בכל הצבעים. טוב, אני הגעתי לה, אני לבד בחדר של סתיו, אני מחכה לה, אבל ככה עד שהיא תגיע, אני קצת אטיס לה בדברים, אולי אקח כמה צעצועים הביתה, למה יש פה דברים ממש מגניבים, הייתה יוניקורן. ודאגתי כבר לכל הניסוי ממש מגניב שנעשה בקרוב, רגע שסתיו תגיע, אבל בינתיים, ככה, ניקח קצת דברים. או! מה, שלום, סתיו! מה אתה חושב שאתה עושה? כך צעצועים ממש יפים פה, רציתי קצת לקחת לבית. בסדר, אחר כך נחשוב איזו מתנה אני אתן לך. איזה כיף, מה כבר דאגת לנו לניסוי? כן, אם את אוהבי אותו אני מקבל פה איזה מתנה ממך. מבטיחה. בדיוק כמו הילדים. אז מה מחכה לנו היום? תוך כל המקלים לניסוי זה חלב, סמון כלים, מקלות אוזניים וצבעי מאכל. איזה צבע את היית רוצה? כל הצבעים. אז תביאו את כל צבעי המאכל, ואנחנו נדאג לעשות משהו אחר. טוב, אנחנו הולכים לעשות ניסוי מטורף. שלב ראשון, זה לקחת את החלב שלנו, ולמלא קערה. עדיף שהיא תהיה שטוחה, שבאמת הצבע יוכל להתפזר, ותכף תבינו מה זה אומר. שלב הבא, לקחת את צבעי המאכל. ולהתחיל לטפטף באמצע, ממש טיפה, מכל צבע. כחול אדום צהוב ירוק עולה עולה עולה, חום סגול ורוד כתום עולה עולה עולה, מערבבים את הצבעים עולה עולה עולה, יוצרים מכחול של גיבורים עולה עולה עולה. וואי, זה כבר בכל הצבעים. זה כבר בכל הצבעים. אני אוהבת את זה. עכשיו מהר מהר, לוקחים מקל אוזניים, שמים עליו סבון כלים. אורך חשבת על זה. את מוכנה? עכשיו מה שאני רוצה זה שתגדלי באמצע את המקל עם הסבון כלים. יואו! ראית? אלה, מה זה? זה מטורף זה. זה אדיר! זה נדיר? זה אדיר! אני רוצה שתראי את זה לאורחים שלך, כן? וואו, אתם חייבים לנסות את זה בבית, זה כזה מגניב! ואיזה צעצוע אני מקבל? חשבתי שאולי הוא ישכח! לא, הוא רוצה צעצוע. אתה יודע מה? תראה מה אני מביאה לך. יא, פאזל של סתיו בכל הצבעים! כן! אני בהלם. אני עכשיו אתן לך אתגר. נו. ובוא נראה כמה הכי מהר אתה מרכיב את הפאזל. אני אתקתק את זה לקטן, אני אתפש בפאזל. בוא נראה, זה סגור. אני אתן אותך. מעולה. יאללה, תודה. ועכשיו בוא נראה מי מהחברים שלי יגיע אליי לחדר ויקבל ממני גם הפתעה בכל הצבעים. זה כיף להם. שלום, בואי תיכנסי, איזה יפה. איזה כיף שהגעת לחדר שלי. מה את אומרת עליו? יפה. יפה? אז איך קוראים לך? עמליה. בת כמה? שמונה. וואו, את ממש ילדה גדולה, אז רגע, תספרי לי, את בבית ספר? כן. באיזו כיתה? בית אחת. ואיזה צבע את הכי אוהבת? ורון. ורון, נו, כמובן, כמובן. ורגע, אז את הולכת לחוגים, מה את עושה, מה את אוהבת לעשות? אני בעיקום ואני אוהבת... אז למה לא הבאת את הפודל טוי לפה? אבל אני אביא לך מתנה, את רוצה מתנה? כן. כן, עשיתי פה, אני פה מביאה לך. בבקשה, קדימה, את יכולה לראות מה יש בפנים. איזה ילדה טובה, טוב וכיף לי שבאת לי לחדר. אז חברים וחברות שלי, אני מזמינה גם אתכם להצטרף לערוץ היוטיוב שלי, להירשם כמנוי, ותוכלו להגיע לחדר שלי, לפגוש אותי. ביי! תגידו להם ביי. ביי.